הלו, אני סיגלית, בימאית, מבום הפקות. הפקות שיעשו לכם בום. ולכבוד המיתוג מחדש של הפירמה המהממת הזאת, אני הולכת להפוך אותו לסטאר של המשרד. חזה נפוח, מימיקה, ריתמיקה, יש, גו! הרצוג פוקס נאמן נמצא בתהליכי מיתוג מחדש. סטופ! ידוע שאתם עוברים מיתוג מחדש, זה ידוע, אז אני רוצה להרגיש את זה. אתם מקצועיים, הכי גדולים בארץ, עטורי פרסים בינלאומיים, זה. זה עם כל הפסון שבא עם זה, גו! הרצוג פוקס נאמן הינו משרד עורכי הדין הגדול בישראל, ולא בכדי. hold it! דבר בגובה העיניים, נתק. איפה העיניים? הנה העיניים. דבר דוגרי. גו! אחותי, הרצוג פוקס נאמן, משרד עורכי דין לפרצוף. אתם מותג מכובד עם ניסיון עשיר בובי, תשדר רוגע. אבל תבוא עם ביטחון. ביטחון כזה עם רוגע? רוגע וביטחון? יש? גו! הרצוג פוקס נאמן, פירמת עורכי הדין. לא כזה! wake up! כל האנשים פה הולכים לחכות למוצא פיך. אלפים מחכים לך ביוטיוב. לייקים, שרים, קומנטים, ויראלים, חיידקים. גו! הרצוג פוקס נאמן, משרד עורכי הדין הגדול בישראל. יותר מהר? הרצוג פוקס נאמן, משרד... קצר? הרצוג פוקס נאמן, הרצוג פוקס, הרצוג. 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 משרד עורכי הדין הגדול והמוביל בישראל, הרצוג פוקס נאמן, משיק את עצמו במיתוג חדש ורענן. אז תתחילו להתרגל לשם, הרצוג.